שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה. בן אדם שואל, אני הולך בדרך כלשהי בחיים, אין לי מושג האם הדרך הזאת אמיתית או לא, אם היא טובה או לא. איך אני יכול לדעת האם הדרך שבה אני הולך, האם היא אמיתית וטובה, כן או לא? והתשובה הפשוטה לשאלה הזאת היא שכל זמן שלא הגעת לסוף הדרך, אין לך שום דרך לדעת אם הדרך שבה אתה הולך, אם היא טובה או לא. מה זאת אומרת? אני אתן את הדוגמה שמלפני כמה, כל אחד יכול למצוא דוגמה כזאת בחיים שלו, שהוא בטוח שהוא הולך בדרך כלשהי ובסוף מתברר שהדרך לא נכונה. אבל אני אתן לדוגמה, הדוגמה מהשואה. היהודים שאלו אותם על הרכבות, בהתחלה הם היו בטוחים שהם הולכים למצוא עבודה. נכון שבתוכם הם לא היו סגורים מה בדיוק הולך לקרות, כי אף אחד לא בטוח בשום דבר. אבל אף על פי כן, גם מה שנראה לאדם כטוב, יכול להיות שבכלל הוא מובל לגיהנום, כי הדרך אל הגיהנום רצופה בכוונות טובות. למרות שאתה בטוח שזה טוב, אתה בכלל בדרך אל הגיהנום. האדם נוסע בדרך לגיהנום, מוחא כפיים, איזה כיף לי, איזה כיף לי, הוא בכלל לא קולט שהוא בכלל עכשיו נמצא בדרך לגיהנום. והדרך של האדם לדעת האם הדרך שבה הוא הולך היא מטובה או לא, זה רק כאשר הוא מגיע לסוף הדרך. כל זמן שלא הגעת לסוף הדרך, אתה לא יכול לדעת אם הדרך הזאת טובה או לא. אנשים מפנטזיים שיום אחד הם יהיו מאושרים. הוא אומר, אם אני רק אעשה את זה ואת זה, אני אהיה מאושר. אם אני רק אעשה את זה ואת זה, אני אגיע לגן עדן. אם אני רק אעשה את זה ואת זה, אני אגיע לפה ולשם. אבל כל זמן שלא הגעת לאושר, כל זמן שלא פרעת את הצ'ק, אתה לא יכול לדעת. א', כל אתה לא יכול לדעת אם בסוף תפרעת הצ'ק או לא. ב', אתה לא יודע אם אתה בכלל הצ'ק הזה הוא טוב או לא. מה זאת אומרת? בן אדם לדוגמה, מציב לעצמו, רוצה להיות מאושר. ואז הוא אומר, אם אני אעשה את הדבר הזה וזה, אני אהיה מאושר. יש שתי אפשרויות, או יש הרבה אפשרויות, אבל בוא ניקח שתי אפשרויות שהוא יכול לטעות. א', יכול להיות שאתה תעשה את הדבר הזה והזה, ואתה לא תשיג את האושר. זאת אומרת, יכול להיות שתעשה, בסוף יתברר לך שתהיית במשהו. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שתהייתי? הרי ככה וככה. עם כל הכבוד לך, השכל שלך הוא עדיין מוגבל. למרות שאתה בטוח ב-100% שאם אתה תעשה את הדבר הזה והזה יהיה לך טוב, בטוח ב-100%, אבל מי זה שבטוח? השכל המוגבל שלך. ויכול להיות שלמרות שהשכל המוגבל שלך בטוח שזה יוביל אותך לטוב, אף על פי כן, אולי זה בכלל יהיה רע. אולי אתה לא תקבל את הטוב שאתה רוצה. גם נניח שהדבר שנדמה לך כטוב, שאתה חושב, כן, אם יהיה לי את זה ואת זה, זה יהיה טוב. גם אם נניח שזה טוב, עדיין מי אמר שאם תעשה את הדבר הזה וזה תקבל טוב? אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל השכל שלי, אני יכול להוכיח שאם אני אעשה את הדבר הזה וזה אני אקבל טוב. אבל אתה לא יכול להוכיח שהשכל שלך צודק, אולי השכל שלך טועה, אולי יש משהו שאתה מפספס, אולי, לך תדע. ועד שלא תעשה ותקבל את הטוב, אתה לא בטוח שתקבל את הטוב, אולי בסוף יתברר לך משהו טעות. זה א'. דבר שני, בעיה נוספת, גם אם בוודאות, נגיד בוודאות מוחלטת שאם תעשה את זה תקבל את הטוב. אבל מי אמר שזה טוב? זה שאתה בטוח ב-100% שזה טוב, זה עדיין לא אומר שזה טוב. מה זאת אומרת? זה לא אומר שזה טוב. הרי אני מבין שזה טוב. אבל כל זמן שלא היית שם בכבודך ובעצמך, אתה לא יכול לדעת אם זה טוב. אתה יכול להאמין שזה טוב, אתה יכול לדמיין שזה טוב, אתה יכול לקוות שזה טוב. אתה יכול לשאול, רגע, אם זה לא טוב, אז מה זה טוב? מה שבא לך? אבל טוב פירושו שאתה מרגיש טוב. כי אם אתה לא מרגיש טוב, לא יעזור לך שיגידו לך שזה טוב. יכול כל העולם כולו להגיד לך, תקשיב, הדבר הזה הוא טוב, אתה לא מבין שהוא טוב? אתה אומר, אבל אני לא מרגיש שזה טוב. מה זה עוזר לי שאתה אומר לי שזה טוב? ומצד שני, אם אתה מרגיש שזה טוב, שכל העולם יגיד לך שזה רע. אני מרגיש שזה טוב, אני מרגיש שזה טוב. מה אכפת לי? בעיה שלכם שאתם סובלים. העניין הוא פשוט. כל זמן שאתה עצמך עוד לא הגעת לסוף הדרך ועוד לא חווית את אותו טוב שאתה רוצה להגיע אליו, אתה עדיין לא יכול להיות בטוח, לא רק שאתה לא בטוח שתגיע לשם, כי אולי פתאום יתברר שתהיית במשהו. מי יודע, אולי, הרי כל הבן אדם צריך לזכור, כל השכל שלו הוא מוגבל. זאת אומרת, גם אם אתה תוכיח אין סוף הוכחות, לא 100%, אין סוף הוכחות, שאם תעשה ככה תקבל ככה, זה לא הוכחה. למה? כי אתה עדיין מתבסס על שכל מוגבל, ולכן זה לא הוכחה. א', ב', גם אם עכשיו אתה תגיע לדבר עצמו, גם אם נניח שתגיע, עדיין מי אמר שזה טוב? ומה זה נקרא להגיע לסוף הדרך? להגיע לסוף הדרך פירושו שהרצון שלך להרגיש טוב ייעלם. זאת אומרת, כל זמן שהרצון שלך להרגיש טוב לא נעלם, נעלם אפילו עם א' ועם עין בו זמנית,
כל מה שהרצון שלך להרגיש טוב לא נעלם לגמרי, אתה עדיין עוד לא יכול לדעת אם אתה הולך בדרך הנכונה או לא. למה? כי מה שאתה באמת מנסה להשיג זה להרגיש טוב אמיתי, ולהרגיש טוב אמיתי פירושו להרגיש טוב שבו יהיה לך כל כך טוב שאתה לא תרצה להרגיש יותר טוב. כי יש הרבה אנשים שמנסים להרגיש טוב והם לא קולטים שגם אחרי שהם ישיגו את הטוב הזה גם עדיין הם ירצו להרגיש יותר טוב. אז מה זה נתן לך? ובכל מקרה בסוף אתה תרצה להרגיש יותר טוב, ובכל מקרה אחרי שנה אתה כבר תרגיש רע כאילו כמו שאתה מרגיש עכשיו. אז מה זה כל כך משנה? ובן אדם שמבטיחים לו, אומרים לו, תקשיב, אם תעשה את זה ואת זה, אתה תרגיש טוב, אם תעשה את זה ואת זה, אתה תרגיש טוב, אם תעשה את זה ואת זה, תקבל גן עדן. ואני מדבר גם על האדם ביחס לעצמו, כי גם האדם לעצמו אומר, אם אני אעשה את זה ואת זה, אני אגיע לגן עדן, כי אני ארגיש טוב, כי אני ארגיש תענוג, כי אני ארגיש אושר. בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם באותו מקום שאליו אני הולך, האם שם אני עדיין ארצה להרגיש יותר טוב, האם שם זה שלמות מוחלטת? האם זה שלמות שאין שלמות אחריה? האם זה מקום שאין שום דבר, שאין אפשרות לשדרג אותו? כי אם יש אפשרות לשדרג אותו, כי אם הוא תמיד יכול להיות יותר טוב, אז אני תמיד ארגיש שלא מספיק טוב לי. אז מה היינו חכמים בתקנתם? אז אני אף פעם לא מגיע לסוף הדרך. וכל זמן שאדם לא יגיע לסוף הדרך, דהיינו כל זמן שהאדם עוד לא מצא את הדבר היחיד בעולם, שכשיש לך אותו, אתה מפסיק לרצות להרגיש יותר טוב, עדיין לא הגעת לסוף הדרך. ומה זה הדבר היחיד בעולם? שכשיהיה לך אותו תפסיק לרצות להרגיש יותר טוב, זאת תפיסת האחדות. אם בן אדם יצליח בצורה כלשהי, איך במקרה בסוגריים על ידי האמת, אם תחפש את האמת תגיע לזה, אם בן אדם יצליח בצורה כלשהי להתייחס לטוב הכי טוב בעולם ולרע הכי רע בעולם כאל דבר אחד, באותו רגע הרצון שלו להרגיש טוב ייעלם, והפחד שלו מלהרגיש רע ייעלם, ורק אז הוא הגיע לסוף הדרך, ורק אז הוא יכול לדעת שהוא הלך בדרך הנכונה. אבל כל זמן שהאדם עוד לא יגיע לסוף הדרך, א', לא בטוח שהדרך שלך תוביל אותך לאיפה שאתה רוצה להגיע, כי לך תדע אולי השכל שלך טועה, וב', לא בטוח שהדבר הטוב שעליו אתה מפנטז הוא באמת טוב. ואני רוצה להגיד שמהפרספקטיבה שלי בטוח שמה שאתה מחפש זה לא מספיק טוב. כי טוב אמיתי, או שהוא נמצא עכשיו או שהוא לא נמצא בשום מקום. או שאתה כרגע תרגיש טוב, או שלעולם לא יהיה לך טוב. כי אם הטוב נובע מעצמך, אז כרגע אתה אמור להרגיש טוב. ואם הטוב שלך תלוי באיזה משהו אחר, אז זה אף פעם לא מספיק טוב. כי הטוב אמור לנובע מעצמך. כשהכל אחד, אז תמיד טוב לך. ואם לא תמיד טוב לך, אז אף פעם לא יהיה לך טוב. זאת אומרת, שאם אתה מתכנן שאם יהיה לך ככה וככה יהיה לך טוב, אני מתחייב לך שזה לא יהיה לך טוב. אתה תמיד תרצה יותר טוב. למה? כי אתה תמיד תחסר את הטוב שנובע מעצמו ללא סיבה. תמיד האדם יחפש להרגיש יותר טוב, כי הוא תמיד ירצה להרגיש את השלמות ואת הטוב שנובע מתוכו ושלא תלוי בשום דבר אחר. ורק כאשר הדרך היחידה להגיע לזה זה על ידי שתחפש מה האמת בכל דבר, ולא אכפת לך בטוב או רע, פשוט תחפש מה האמת. ואם תחפש את האמת בכל דבר בלי לחשוב אם זה טוב או רע, פשוט מה האמת באשר היא, בסופו של דבר אתה תגיע להשתוות ותבין שהטוב והרע, הנפרדות, הזמנים, המקומות, זה הכל אחד. ואז במילה אתה תחווה אחדות תמידית, ואז אתה תדע שהגעת לסוף הדרך, כאשר הרצון שלך להרגיש טוב ייעלם, כי אתה תרגיש טוב באמת. ושיהיה לכולם המשך של יום טוב ודרך אמיתית עד הסוף. תודה.